אתה טס לחול, מארגן את הדברים לנסיעה וצריך לקנות מטח. בשלב זה עומדות בפניך כמה אפשרויות. אתה יכול לנסות להסתדר עם העודף מהנסיעה הקודמת? כנראה שלא. אתה יכול לרוץ לסניף דואר הקרוב ולקוות שהפעם הם פתוחים. בהצלחה. אתה יכול לקנות מטח בשדה התעופה, אבל איך תדע על איזה יחס המרה תיפול? או שאתה יכול להיכנס לקרדיטק ולהפוך את החיים שלך לקלים. קרדיטק מאפשר לך להזמין מטח בצורה פשוטה, אמינה ובתנאים מעולים, ולמשוך אותו בכספומטחים של בנק לאומי ברחבי הארץ. בוחרים סוג מטח להזמנה ומספר תשלומים. ממלאים את הפרטים האישיים ואת פרטי החיוב. מקבלים SMS עם קוד לטלפון הנייד, ואתם מוכנים לצאת. מגיעים לכספומטח מתחת לבית, מזינים את הקוד ומספר תעודת הזהות ומושכים את הכסף. אפילו לא צריכים כרטיס אשראי. זמינות 24/7. משיכה בפריסה ארצית בכספומטחים של בנק לאומי. הטבות אטרקטיביות ללקוחות עסקיים. עם קרדיטק אתה יכול להרגיש בטוח ולדעת בדיוק כמה אתה משלם ומתי אתה משלם. קרדיטק, ככה קונים היום מטח. כנסו עכשיו לאתר